שלום שטרן, שלום. שלום, גם לך היוני, מה שלומך? אנחנו עוד ניזכר בטייטל שלך כאדמו"ר מהרכבת, אבל היום אנחנו מדברים איתך בעיקר בגלל הספר שכתבת, מעשה בשני אליהו, סיפור גבורתם של לוחמי לח"י, אליהו בית צורי ואליהו חכים, קודם כל, קרובי משפחה, קרוב משפחה אליהו בית צורי. נכון? אליהו בית צורי קרוב, יותר מקרוב משפחה, הוא גם בן משפחתי מצד אימי, ותוך כדי תהליך התחקיר על הספר, אתה יודע, חוקרים כדי לבסס כי זה קומיקס היסטורי ראשון מסוגו בתקופת המנדט, אני מגלה שבעצם אני שואל את עצמי מה הקשר של אליהו בצורי בכל זאת. אני חוקר ונובר ואז אנחנו מגלים שבעצם אביו, משה בצורי, הציל בעצם את סבא שלי. וואו. היה גירוש תל אביב בזמן הטורקים, הסבתא רבא שלי נפטרת, היא נשארת נשארים שלושה יתומים, אחד מהם זה סבי, הוא מאמץ אותם ואנחנו נושבים פה באולפן. יואני. אז זה קרובי משפחה מאימוץ. מאימוץ, אה, כן, אבל... אימוץ אבל... מתוך גבורה. אימוץ לא מתוך גבורה. בתקופה של מגפות, היה פה 5,000 יהודים נפטרו בתקופת הגירוש הזה, והם שורדים. עכשיו, אתה מתחבר לסיפור, מתחבר ל, לעניין ולגבורה. מתי אתה מחליט ללכת על הפורמט הזה של קומיקס, לנוער אפשר להגיד, מתאים לכל הגילאים, אבל מתי אתה מחליט שזה הפורמט? אני אגיד לך, אני שואל את עצמי שאלה. קודם כל אני מקבל החלטה, איך הגעתי לספר? הגעתי לספר בתקופת הקורונה, התלבטתי בין כתיבת רומן ארוך שהתחלתי אותו ולא יכולתי להמשיך אותו, לבין לתת משהו למען הנוער. ואז זה מגיע לשאלה שלך, איך, איך להנגיש בעצם לנוער, מה הנוער עושה, רובם הם בפלאפונים, טיק טוקים וכאלה דברים, ואז אני רואה את הבן שלי שישב פשוט בסלון וקורא קומיקס, ואז אני מחליט, זה הכיוון קומיקס. קומיקס היסטורי ראשון, אני מצליח לגייס את ג'קי יארכי המאייר. שנחשב אולי היום למהר לקומיסר ההיסטורי הכי טוב היום בעולם mm -hmm. ואנחנו נרתמים ביחד למשימה הזו שנתיים וחצי אנחנו מאמינים על הספר הזה אני כתבתי אותו קודם, העברתי אותו לג'קי ו... ובזכות איש יקר מאוד שאי אפשר להתעלם ירון רוזנטל נתן את היד מכפר עציון והספר הזה אתה רואה אותו פה אז תזכיר לנו קצת על הסיפור כי בגלל שזה היסטורי מותר לעשות ספוילר הסיפור הוא כל כך מתקשר גם לימינו מה הרלוונטיות שלו להיום לפני 75 שנה בעצם הם מתנגשים בלורד מוין שמנע משירית הפליטה בעצם לעלות לארץ ובעצם הם נאבקים כדי שמעפילים יעלו לארץ והלורד מוין היה שר המושבות הבריטי ומנע בעצם מהיהודים לעלות הם יחזרו את האוניות הרי חזרה לאירופה קמו שני האליהו הגיבורים האלה והתנדבו יצחק שמיר גייס אותם למשימה הזו וזה פעולת המוסד הראשונה בעיניי אולי זה שני סוכני המוסד הראשונים שהיו לארץ ישראל עוד לפני שהייתה כמדינה ו... וזה מה שקורה, הם יוצאים יצא... למשימה. היית צריך לעדן משהו בכל זאת, כמו שאתה אומר, קהל יעד צעיר. נכון, הייתה התלבטות, ואז החלטתי שאני כותב את זה מנערותם. <laughs> איך בעצם, הרי לכתוב ספר זה לא חוכמה רק, מה המסר, מה הזכרו מהמסר, מה רשימו. ופה אני בעצם uh, מתחיל את הספר מאליהו בצורי בן 14, נמל תל אביב נבנה, מדבר על ארץ ישראל, אהבה שלו לארץ ישראל, אהבה שלו לאחים. יש פה גם בתוך הספר הפגנות, בכיכר דיזינגוף, בתקופת הבריטים, ואליהו בצור, ששמעתי את זה מקולה של אחותו, מאביבה בצורי, בבר מצווה שלי, היא מספרת לי, אליהו עמד על החבית, וצעק על השוטר הבריטי ללכת מפה זה הבית שלנו, נער בן 14, האקדח בתוך הפה, והוא לא מוותר. וזה גם אחד הדברים שהרשים אותי, אסור למצמץ, לפעמים אסור למצמץ, יש משימה, תעשה אותה, צריך לשמור על הארץ שלנו, בואו נשמור על הארץ. תכף נדבר על החיבור לימינו, אבל uh, במהלך התחקיר אתה גם גילית מכתב מאוד מרגש שהוא כתב. כן, אני גיליתי, אפשר להראות, נכון. נעילנתי את זה מתוך, uh, מתוך היומן שאליהו בצורי נער בתקופת המנדט הבריקי, כותב בעצם יומן, הוא מתעד פה גם על אוניות מעפילים. Mm -hmm. סיפור מאוד מרגש, אני עדיין נאבק למצוא עוד חומרים שלו, זה לא פשוט, זה היה מצונזר החומר הזה. למה זה בעצם היה מצונזר? זו שאלה שגם לי אין תשובה, אבל התעקשתי עם הצבא שאנחנו רוצים את זה, שלחנו מכתבים למשרד הביטחון וקיבלנו את זה. יש עוד מחברות, יש את המחברות של אליהו, שעכשיו עמותת לחי מנסה גם לעזור לי עם הסיפור הזה, מיכל דיאמן שהתמלתה לאחרונה להיות uh, יו"ר העמותה, ואני מקווה שאנחנו נגיע לחומרים האלה. זה מאתגר עדיין להבין במדינת ישראל של היום, עם כל הפוליטיקלי קורקט שלנו, להבין ולהוקיר את הפעילות של לחי? אתמול הייתי אצל השר מיקי זוהר. ישבתי איתו וראיתי לו את הספר. הוא כל כך התרגש ואמר שהנוער שלנו צריך ללמוד את מה שקרה פה. הרלוונטיות של זה... ולא לומדים מספיק? לא לומדים בכלל. אם תסתכל היום על שיעורי היסטוריה מולדת, אתה זוכר היה פעם שיעור שנקרא מולדת, לא קיים היום במשרד החינוך. Mm -hmm. או שאני לא רואה אותו, אולי אני צריך להחליף את המשקפיים. אבל גם מה שלומדים זה נגיעה, זה טאצ'ים. תראה, יש דבר שאיתו אני הולך, אולי זו הדוגמה הכי יפה, אנחנו אוהבים את ארץ ישראל, נכון? אבל איפה זה בא ל איפה זה בא באמת לידי ביטוי? כשאני לומד על אליהו בצורי ואליהו חכים, אני רואה את האהבה שלהם לארץ, אני רואה את האהבה שלהם לזולת, אני רואה את האכפתיות, את העניין של איך כן להיות ביחד. אתה יודע, יש לי עכשיו, יוני, מצג שאני עובד עליו. Mm -hmm. אתה יודע מה אני רוצה לעשות בפיקר החטופים? אני רוצה לעשות שם איתון, סירת מעפילים, שכולנו חוזרים חזרה לסירה ויורדים ביחד, ומסתכלים אחד על השני, למזער את הקרע. לכן הספר הזה מלמד, הרי לשם מה הם עשו את זה, כדי שנעלה מהשואה לפה, כדי למה? כדי שנריב כל היום אחד עם השני. זהו, הזכרת כיכר החטופים, וציינתי בהתחלה את הטייטל היותר מוכר שלך באזורי תל אביב, האדמור מהרכבת, וזה בגלל הפעילות שלך לקירוב לבבות שם, בתחנת הרכבת בתל אביב. כשאתה מסתכל על העשייה שלך, והיית עסוק בחיבורים, ואתה מסתכל על השנה הלא פשוטה שעברה עלינו, ואתה מסתכל על מה שעבר עלינו מאז שמחת תורה, מה אתה עוצר ומבין על העם הזה? זו שאלה מרגשת אפילו, כי כשאני מסתכל היום ומשפחתי 140 שנה בארץ, אתה יודע, מזמן הטורקים, ויש כאלה שהיו גם לפני, איפה אנחנו? מה יש לנו? אנחנו לא מסוגלים יום אחד לא לריב אחד עם השני, אנחנו לא מסוגלים למזער באמת את המחלוקות, הנפרדות זה העונש הכי גדול של העם שלנו היום, המריבות מהכלום אל הכלום, וכשהייתי בכיכר החטופים, אתה יודע, עמדתי שם לבד, הייתי בעל הזקן היחיד, היחיד. הסתובבתי סביב, אמרתי עם אשתי ואמרתי, מה קורה פה? לי זה ברור דבר אחד שזה הארץ שלי, אין לי עם מי להתווכח על זה, אבל הארץ שלי גם באה לידי ביטוי איך אנחנו גם חיים בתוכה, איך אנחנו מסתדרים בתוכנו, אתה יודע, פעם יצחק שמיר ישב עם שמעון פרס, זה היו שתי אנשים שהקווים ביניהם לא התחברו, כלומר, במיוחד אם מסתכלים על ההיסטוריה, על ההיסטוריה אבל אני חושב שצריך להתאמץ היום באהבת ישראל, צריך להתאמץ לחבר אחד את השני, צריך לפסוח על דברים. ראינו את אמנת בראשית שהוקמה עכשיו, על ידי הרב קלמזון, על ידי... לא, לא רב גרנות. הרב גרנות, וגם חיים ילין, mm -hmm. שזה בכלל בא מפאזה אחרת של העולם. זה הבית שלנו, ומי שלא מבין את זה, אז זה בעיה בפני עצמה. אבל אנחנו צריכים להסתדר, לשמור על הקיום שלנו. אליהו בצור ואליהו חכים, נאבקו על המאבק להקמת המדינה. מה זה, מה זה מדינה? זה אנשים שחיים בה. המדינה לא חיה עם עצמה, היא צריכה שיהיו פה אזרחים, אבל שיהיו גם בשלום אחד עם השני, עד כמה שאפשר, כן? אנחנו לא אמורים אה, להגיד לנו, לוותר על הדעות שלנו בשביל השני, אבל בוא נמזער את הקרע הזה. וכששואלים אותך איך, מה אתה יכול לתת לנו כפטנט, כ כטריק, איך באמת מייצרים את האחדות הזאת, כי מילים זה מאוד יפה, אבל מהניסיון שלך בדוכן ברכבת שם בתל אביב, מה אתה אומר, מה העצה שלך? אלינו העצה שלי זה דבר מאוד יפה, זה לראות אחד את השני. אתה יודע, שמעתי בדוכן ברכבת, עברו אנשים והסתכלנו אחד על השני, ראינו אחד את השני, אנחנו היום לא רואים אחד את השני, אנחנו צועקים אחד על השני בלי לראות אחד את השני. וכשהיו אנשים עוצרים ברכבת, אומרים, רגע, פתאום לא רואים את הזקן שלך, פתאום לא רואים את הכיפה שלך, רואים את הבן אדם. כשאנחנו מסתכלים אחד על השני קצת לעומק, קצת סבלנות, קצת אכלה, להאכיל אחד את השני, אז אתה יודע, יש עוד, עוד דבר אחד שאני אקח אותך למקום אחר, יוני. הספר סוגר טרילוגיה שלי שנקראת ארץ ישראל שלי. זה התחיל מטליון שהצבתי, עוד לפני הטרגדיה, בית מזוזה, ארץ ישראל ועכשיו הספר. למה בית מזוזה? כשאני נכנס הביתה אני מנשק את ארץ ישראל. אתה יודע שפעם כתבו שחכמינו, כשהיהודים על הארץ נשקו את האפר. מה קרה לנו? זה בעצם הנקודה ש... שאני כבן למשפחה מאוד ותיקה בארץ הייתי רוצה שאנחנו נראה אחד שני. שלומי שטרן, האדמו"ר מהרכבת, עם הספר החשוב הזה, מעשה בשני אליהו, תודה רבה, בהצלחה. תודה רבה, תודה יוני, שמחתי לראות לך שוב.